אור החיים על הפרשה, פרשת בשלח, עמוד רש כ"ו, עמודה ימנית. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. שואל האור החיים הקדוש, צריך לדעת למה אמר לשון צער. דיברנו על זה כמה פעמים, הגמרא במסכת מגילה אומרת שכל מקום שכתוב ויהי, זה תלוי בקונוטציה, כן? הגמרא אומרת, במקום שכתוב ויהי בימי, אז הכוונה לשון צער, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי בימי אחשוורוש, שם היה לשון צער. וכל מקום שכתוב והיה זה לשון שמחה. מקום שכתוב ויהי זה תלוי בקונוטציה, לפעמים זה לשון צער, ולפעמים זה לשון שמחה. אבל אם האור החיים הקדוש שואל למה זה נאמר בלשון צער, כנראה שהוא הבין שיש פה מטרה, כן, הוא חותר לאן, שהוא לא סתם מה שנקרא להבדיל, מרים להנחתה. יש עכשיו איזשהו תירוץ, וצריך להגיע לתירוץ. אז הוא סבור שהויהי פה זה לשון צער. כן, למה עם ישראל היו בצער? גם לא טוב, כי הם נקברו. אוקיי, אומר האור החיים הקדוש, ויהי בשלח, צריך לדעת למה, אמר לשון צער במקום גילה ורנן. 430 שנה אתם משתעבדים במצרים, ותעל שבתם אל האלוקים, צועקים, מתפללים, מתחננים לקדוש ברוך הוא. בא משה רבנו ואומר להם, פקדתי אתכם, תעשו לכם. הנה הקדוש ברוך הוא גואל אתכם. עדיין לא רואים את הישועה. שנה אחר כך, שמצרים חוטפים מכות, והם ככה תלויים על בלימה, עם ישראל לא יודעים מה יהיה ילד יום, כן, יתקפו, לא יתקפו, יהיה, לא יהיה, מה יהיה, איך יהיה, מתי יהיה, איפה יהיה, האם יהיה בסוף או לא יהיה. אחרי שנה, בסוף הייתה יציאה, יצאו ממצרים, ואם יצאו ממצרים, אז זה מקום של גילה ורנן, זה מקום של שמחה, ואם הם במקום של שמחה, אז למה? ברוך הבא. אם זה מקום של שמחה, אז למה כתוב ויהי לשון צער? אומר האור החיים הקדוש, שאלה שנייה עוד, למה כינה העניין בפרעה ולא באדון המעשים, כי הוא מוציא אותנו מארץ מצרים? מה כתוב בתורה? ויהי בשלח פרעה. מי שילח את העם? פרעה זה ששלח את העם. הקדוש ברוך הוא לא כביכול, הקדוש ברוך הוא הכריח אותו, נתן לו מכות. אז מי שלח את העם? לא משנה, אבל מי שלח את העם? הקדוש ברוך הוא. כן, נכון שהוא אמר להם לצאת, אבל כשאתה אומר ויהי בשלח פרעה, זה מה שהוא אומר. זה כאילו הוא איך הוא אמר? כינה העניין בפרעה ולא באדון המעשים. כאילו הוא תולה את זה בפרעה ולא בקדוש ברוך הוא. כאילו פרעה הוא זה שזה תלוי בו. אבל זה לא היה תלוי בו בכלל, זה היה ברצות השם. תראו מה הוא מסביר, יש לו הסבר מדהים נפלא כרגיל. לכן הכתוב יגיד, הסיבה שגרמה כל הצער שנצטערו ישראל ברדיפת פרעה. מה כל הסיבה שעם ישראל היה להם צער מזה שפרעה רדף אחריהם? ואמר, תדע, סיבת הדבר לצד שלא הוציא השם את ישראל שלא לרצונו של פרעה, אלא כפה אותו עד שנתרצה ושלחם ואמר להם קומו צאו, ולכן מזה חשב מחשבות לרדוף אחריהם כאשר אבאר בעזרת השם. אומר האור החיים הקדוש, פרעה בסופו של דבר שלח את עם ישראל מרצונו, אבל הקדוש ברוך הוא דאג לו שזה יהיה הרצון שלו, כן? שוב, הקדוש ברוך הוא אמר לפרעה, אמר אני אכביד את ליבו והרביתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים, אחרי כן ישלח אתכם. אבל בסוף של מי הייתה ההחלטה אם לשלח את ישראל או לא? של פרעה, רגע, של פרעה. למה? כי הוא נתן את האישור. שנייה רגע, אני רק אסיים את המהלך, זה קצת מורכב מכמה חלקים. אז קודם כל נצא מתוך נקודת הנחה, נסכים. מה אנחנו כן מסכימים? בסוף זאת הייתה החלטה של פרעה. תראו, הרמב"ם כותב, הישיב שרס ודאי מכירים את זה, דבר מפורסם וידוע, הרמב"ם מדבר על העניין של כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. יש הרבה פעמים שחז"ל משתמשים בביטוי הזה, שכופין את האדם עד שהוא יגיד אני רוצה. למשל, גט. אדם שצריך לתת גט והוא לא רוצה, אז כופין אותו, מאלצים אותו, כן, מה שעושים היום מסרבני גט. מדביקים אותם לקיר ובסוף הם נותנים מהם. וכן, לא משנה מה האמצעים, אבל וכן על זה הדרך. זה המושג של כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. שואל הרמב"ם, מה זה יעזור? אבל הוא לא רוצה.
אם תיקח בן אדם ותרביץ לו, תרביץ לו, תרביץ לו, תרביץ לו, תרביץ לו, מה יהיה בסוף? הוא יגיד, טוב די, מה אתה רוצה? כך, אין בעיה. אבל אני לא רוצה. אבל באמת הוא לא רוצה. ציפיתי ממך לתשובה יותר אפשרית. אומר הרמב"ם, ירדה התורה לסוף דעתו של אדם. אדם בתוך תוכו רוצה. אלא מה? זה היצר אורז, זה היצר הרע שמפריע לו. לכן, כל עוד הוא לא חוטף מכות, אז הוא הולך ביחד עם היצר הרע, הוא זורם איתו ביחד, אבל ברגע שמתחיל מכות, איי! טוב, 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 רוצה אני, אבל זה לא רוצה אני בכוח, זה רוצה אני כי זאת האמת, רק לפעמים היצר הרע מפריע. אז אותו דבר, אז אומר, אתה לא מסכים איתי שכל אדם כזה בתוך תוכו הוא כן רוצה? ודאי שהוא רוצה, יש את הנקודה הפנימית הרוחנית הזה, אלא מה? הם עטופים בתאוות וברצונות ובחשקים ובמניעות, ונכון, לכן הם לא עושים את זה, אבל ודאי שבתוך תוכם הם מסכימים. בכל אופן, תשמע דבר מדהים, אומר האור החיים הקדוש הזה, יוצא שפרעה מצד עצמו רצה לשלח את ישראל, ולכן הוא שלח אותם, ולא הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה זה גרם לו? מזה יחשב מחשבות ירדוף אחריהם, לכן זה נתן לו אומץ, אומר האור החיים, גם יש לי ראיה לזה, אתה יודע מה ראיה לזה? אם באמת הוא שלח אותם בגלל כל המכות שהוא קיבל, ולא היה לו החלטה, זה רק כי הקדוש ברוך הוא גרם לו להגיד כן, מאיפה היה לו אומץ עוד פעם לרדוף אחריהם? שלח אותם 3 ימים. אומר האור החיים בהכרח, שהוא שלח אותם, כמו שאתם אומרים, ל3 ימים, ואז הוא הבין שהם דפקו פרטיה והם לא חוזרים, ואז הוא אומר, אבל שלחתי אותם רק 3 ימים, תחזיר אותם בחזרה. אם באמת בן אדם נמאס לו ממישהו, הוא מחזיר אותו בחזרה, הוא היה אומר, יאללה, שילכו לכל הרוחות, לא רוצה אותם בכלל. למה הוא מחזיר אותם? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן לו את האופציה להרגיש שהוא עשה משהו, אני שלחתי אותם, וברגע שהם לא עומדים בהסכם, אני מחזיר אותם. אז תראה מה הוא אומר. מזה חשב מחשבות לרדוף אחריהם כאשר עבר, ובזה גרם צער לישראל, וגם לעצמו גרם לאיבוד לו ולאומתו, לאומה שלו הוא גרם איבוד, הרי כל אלה שיצאו אחריהם, סוס ורוכבו, רמה בים, בסוף מה קרה? אם פרעה היה נשאר בבית, ולא היה רודף אחריהם, וכל המצרים שבאו איתו לא היו רודפים אחריהם, היו נשארים חיים. זאת אומרת, זה שהוא החליט לצאת לרדוף אחרי ישראל, הוא בעצם גרם את המיטה של עצמו. בצא ולמד כי הקדוש ברוך הוא יקפיד על כליון הנבראים, כמובן בדבריהם. מעשה ידי טובעים בים ואתם אומרים שירה. כתוב במדרש, כתוב בגמרא, מדרש גם, כתוב בחז"ל, שברגע שטבעו המצרים בים, התחילו מלאכי השרת לומר שירה. אמר הקדוש ברוך הוא, מעשה ידי טובעים בים ואתם אומרים שירה, לכן הפסיקו לומר שירה. נפסקה מזה ההלכה, כן? עד היום, שימו לב, בכל חג אנחנו אומרים הלל השלם, נכון? תתחיל מההתחלה, סוכות, הלל השלם, חול המועד סוכות, הלל השלם, שמיני עצרת, הלל השלם, חנוכה זה לא מדאורייתא, אבל לא משנה, גם אומרים הלל השלם, פורים, קריאת המגילה זוהי ההלל, חג שבועות, הלל השלם, ראש השנה כתוב, אפשר שספרי חיים ומתים נפתחים והם אומרים הלל, לכן לא אומרים הלל. פסח, חג ראשון אומרים הלל השלם, חול המועד אומרים הלל המדולג, ושביעי של פסח, הלל המדולג. למה? כי בשביעי של פסח מה היה? קריאת ים סוף. ומה אמר הקדוש ברוך הוא על ההלל? מעשה ידי טובעים בים ואתם אומרים שירה, לכן מה? אומרים הלל המדולג. אז למה בכל המועד אומרים הלל המדולג? כי בסופו של דבר, שביעי של פסח זה יום טוב. אז שלא יהיה מצב שהחול המועד הוא יותר מהיום טוב, שבכל המועד אתה אומר הלל שלם, ובחג אתה אומר הלל המדולג, לכן הורידו גם את חול המועד. ודאי, 3 ימים, אחרי 3 ימים התחיל פרעה לרדוף אחריהם, הם התקדמו כבר, והוא השיג אותם, וחונים על הים. אז כן. אני שמעתי, אולי אתה אמרת את זה, למה הוא אמר להם לא לדעת שירה, איך הרג את השור? שמעו את השירה של המלאכת האמת בשנייה, הוא אמר, אלה לא מגיעים לנו בשנייה, אלה צריכים למות בעיבורים, הם תשירו אם ימותו מהר, תנו להם לסבול קצת. רק שמעתי להיות משהו שאתה אמרת את זה. אמרו את זה אצלנו בשיעור כזה. לא אני, כי מישהו אמר לי זה גם השבוע, כן. שמלאכי השרת אומרים שירה, אז מהבהלה הם היו יכולים למות. אז הוא כביכול אמר, אל תגידו שירה כי אני רוצה להרוג אותם בעינוי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש לנו שם בצורה יוצאים שותים, נשים בתוך הבטן של הסוסים, וזה השם
טוב. אז בכל אופן, אז מעשה ידי טובים בהם אתם אומרים שירה, וכנגד כל זה אמר הכתוב, ויהי לשון צער. עכשיו תראו, בואו נעשה סיכום. אומר האור החיים הקדוש, למה כתוב ויהי לשון צער? אילולא שרבנו האור החיים הקדוש אמר דבר כזה, אנחנו לא היינו אומרים את זה מעצמנו. תראו, אומר האור החיים, הקדוש ברוך הוא גרם לפרעה להגיד שהוא שולח את העם. אבל ההחלטה הייתה של פרעה, בעקבות מה? בעקבות מכות של פרעה, היה החלטה להגיד שישלח את העם. אם ככה, אומר האור החיים הקדוש, אז יוצא דבר כזה. פרעה שלח מרצונו. הקדוש ברוך הוא גרם לפרעה לשלוח את עם ישראל. זה שפרעה שלח מרצונו, זה גרם לו להרגיש אני ואפסי עוד, אם הם ברחו לי אני רוצה להחזיר אותם. זה שהוא הרגיש שאני רוצה להחזיר אותם, הוא רדף אחריהם והוא טבע בים. בסופו של דבר פרעה הוא מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא. יוצא שאם נלך אחורה, מי גרם לזה שפרעה יצבע בים? כביכול הקדוש ברוך הוא, בזה שהוא נתן את הבחירה לפרעה, והשאיר את זה בידיים שלו, להחליט אם הם יצאו או לא. אז זה, ויהי לשון צער, אתה יודע למי היה צער? היה צער כביכול הקדוש ברוך הוא, שהוא גרם בזה שהוא נתן לפרעה את הבחירה אם להוציא אותם או לא, לפרעה להרגיש שהוא יכול להחליט, ואז הוא רדף אחריהם, ואז הוא טבע בים, ואז מעשה ידי טובים בים, ואתם אומרים שירה כואב לו, כי רחמיו על כל מעשיו. אז יוצא שהויהי לשון צער, זה צער של הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא אומר, ויהי בשלח פרעה. מה ויהי? אתה יודע איפה הצער? בשלח פרעה, וזה שהקדוש ברוך הוא גרם לפרעה לשלח אותם, ולא הוא זה שהוא לא עשה משהו כנראה על טבעי, שאז הוא בעצם היה מוציא אותם, ולא פרעה. אז הויהי זה לשון צער של הקדוש ברוך הוא, שהיה לו צער מזה, שפרעה הוא צריך למות בים. הלאה, ואומרו ולא נחם. אז מה זה קשור? ולא נחם. אמרנו, יש לנו כללי מקרא. אחד הכללי מקרא זה שוו, זה וו החיבור. אז היה יכול להיות כתוב ככה, ויהי בשלח פרעה את העם, לא נחם אלוהים. מה זה? הקדוש ברוך הוא לא הנחה אותם דרך פלישתים. מה זה? ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם. זאת אומרת, זה תוספת. גם פרעה שלח וגם הקדוש ברוך הוא לא נחם. אז למה יש וו? וו בתחילת הודעת עניין יכוון תוספת על אגדת צער הקודם, הרמוז בתיבת ויהי. הוא אומר, חוץ מהצער שהיה, אז זה שני דברים. היה צער לקדוש ברוך הוא בשלח פרעה את העם, כי בסוף זה גרם לפרעה למות. במעשה ידי טובים בים, כולם אומרים שירה. כן, בסדר, לפי חלק מהמדרשים. ועוד עניין גם היה שהוא לא רצה להעביר אותם דרך ארץ פלישתים, כי זה קרוב. בכל אופן, עשה להם סיבוב. אז זה פירוש אחד. יש פירוש שני, עוד ירצה על דרך אומרם, כתוב בזוהר הקדוש, כי כל מקום שיכנה ישראל בשם עם, ירמוז על ערב רב. ולזה תמצא, בעניין זה, הכוונה בפרשה, לפעמים מזכיר שמם העם, ולפעמים מזכירם בני ישראל, יכתיב החמושים עלו בני ישראל. מה כתוב בתורה? איך התחלנו את הפסוק? ויהי בשלח פרעה את העם, אחר כך כתוב החמושים עלו בני ישראל. אומר האור החיים הקדוש, מה נפשך? אם הם ישראל, אז הם לא העם, ואם הם עם, הם לא ישראל. תחליט, למה פעם אתה קורא מזה? אין בעיה שהם יהיו העם, כל ישראל, או ישראל, כל העם, אין לנו בעיה. רק אם אתה משתמש בתורה לפעמים בלשון העם, ולפעמים בלשון בני ישראל, זאת אומרת שיש הבדל ביניהם, כמו למשל שהאור החיים הסבירו בהרחבה בשיעורים הקודמים, מתי משתמשים בשם ישראל, ומתי משתמשים בשם יעקב. זאת אומרת שיש סיבה לכל דבר. השאלה, מה הסיבה? למה השתמשת פעם אחת בלשון העם, ופעם אחת בלשון בני ישראל? אומר האור החיים, דע לך כלל, כל מקום שכתוב העם, כמו שבהמשך הפרשה כתוב, יצאו מן העם ללקוט, כל מקום שכתוב העם, הכוונה לערב רב. עכשיו, יוצא דבר כזה, לפעמים מזכירם בני ישראל, לפעמים מזכירם העם, דכתיב החמושים עלו בני ישראל, הרי זה מראה באצבע, הכוונה במוחש, כי העם לא מבני ישראל המה. הוא מביא מדרש, כתוב בחז"ל, כי השחטת ישראל במדבר זהו סיבתו. הם אמרו ניתנה ראש ונשוב במצרימה, הם אמרו קום עשה לנו אלוהים, וזה אומרו ויהי. זאת אומרת, כל מקום שהיה בלגן לעם ישראל, היה שמה ערב רב. חטא העגל, זה היה ערב רב עשו. חטא המרגלים, זה הערב רב עשו. ואחריהם ימשכו ישראל.
היות וישראל נמשכו ולא הקיעו אותם, זאת אומרת, הלכו אחרי התבלה שעשו להם, באו והבהילו אותם, אמרו להם, אל תשאלו, כל הארץ אוכלת יושבי האי, וכל אנשי מידות וכולי וכולי וכולי, אז הם נסחפו אחרי הבהלה, נכון? לא, המרגלים באו ונתנו אינפורמציה, הארץ אשר באנו בה, ארץ אוכלת יושבי האי, וגם זה אנשי מידות, הם באו ונתנו אינפורמציה, הפרשנות לאינפורמציה של מי הייתה? של הערב רב, והפרשנות הזאת, תראה, מה שהיה הוא שיהיה, כן? מציאות שדברים קורים היום, יופי, הפרשנות של הבהלה והתרעילה וכולי של מי? של כל הערוצים, בלי להיכנס לפוליטיקה, ומה זה גורם? וזה גורם לעם לדבר את השטויות שהם מדברים שם, זה בדיוק העניין. חלק רואים את זה כטוב וחלק רואים רק רע בזה, מה תגיד על זה? לא, אבל זה מה אבל זה מה, לא, אבל זה העניין, העיתונאים היו הערב רב, זה בדיוק העניין, הערב רב הם היו העיתונאים, אבל זה בדיוק העניין, הערב רב הם היו העיתונאים, הם אמרו, הם לקחו את זה, המרגלים, לא, המרגלים, אבל זה מה שאני מסביר בהרחבה ועל זה אני מתכוון, עוד פעם, הוא שאל אם הם לא עם ישראל, הוא לא שאל אם הם לא יהודים. הם יהודים, אתה שאלת אם הם לא עם ישראל, אתה לא שאלת אם הם לא יהודים. יש הבדל. עכשיו, בכל אופן, אני רוצה שיהיה ברור, אני לא סתם מתעכב על זה. מה שהמרגלים שהיו צדיקים וקדושי עליון באו ואמרו, הם באו ואמרו אינפורמציה, הם סיפרו דברים כהווייתם. מי שנתן את הפרשנות זה הערב רב, מי שבחר להאמין לערב רב ולבכות ולהילל ולעשות בכי של חינם, שבעקבות זה בא בכי לדורות, זה היה עם ישראל, לכן עם ישראל נענשו בעונש הקשה הזה. אתה רואה אנשים אבל, היום הייתי באיזשהו, באיכילוב שם, בבית רפואה, כן, באיזשהו מקום, חיכינו לתור, להעביר את המסמכים וכו'. בקיצור, יושבים שם שני אנשים, אחד אולי בגיל 45, 50, ועוד איזה יהודי מבוגר, לפחות בין 70, 75, יושבים ביניהם ומתחילים לדבר. עכשיו מדברים דברים שאתה אומר, ריבונו של עולם, איך בן אדם בגיל כזה מאמין לשטויות שהוא מדבר? אז עזוב שהוא דיבר על זה, המבוגר אמר, את הקונספירציה שרצה עכשיו, שהשאירו בכוונה את החטוף האחרון, כזה זה וכו'. זאת אומרת, ריבונו של עולם, איך בן אדם מסכים לדבר הזה. אבל לא משנה. תוך כדי כמובן, איך לא, שניים מדברים נגד זה, איך לא יגיעו לדבר על הדתיים, והתחילו לדבר על בחורי ישיבות וכו'. ואז, ההוא הטיפש, בין ה-50, מתחיל בצעקות, כן, הוא אומר, בטח, מגיע להם, אולי הוא ראה אותי, לכן הוא דיבר ככה, אפילו לא הסתכלתי לכיוון שלו, אבל מגיע, הם צריכים לאכול, צריך לתת להם אוכל בישיבה, לתת להם אלכוהול, לתת להם זה. עכשיו, כל בר דת יודע, שטיפת אלכוהול שנכנסת בישיבה, מעיפים את הבחור לכל הרוחות. איזה אלכוהול בישיבות? על מה אתה מדבר? איזה אוכל הם אוכלים גם? מי דיבר על שניצלים, על בשרים, על מה אתה מדבר בכלל? אבל סתם, מה אכפת להם? זה מה שהם מוכרים להם, באמת זה מה שהם אומרים. אז בסוף מה הוא אמר? הוא זרק איזה משפט שהסגיר אותו, הוא אמר, כן, אלה שלומדים באמת זה לא מעניין אותם. אלה שכל היום בהילולות, הם השחקנים. עכשיו, אם היה לו טיפת שכל, הוא היה מבין ששום בחור לא הולך לשום הילולה, כן? רק חוץ מרשב"י, מי הולך לה? הוא דיבר על, לא, להילולות, לטקסים, לזה, על זה הוא דיבר. מי הולך לטקסים האלה? כל העמך בית ישראל, בחורי ישיבות אתה תראה שמה. בכל אופן, אבל מה אכפת להם לדברר ולדבר שטויות, ואין להם בכלל מחשבה לפני שהם מדברים. אבל זה בדיוק העניין. מה שהיה, אני תמיד אומר גם בשיעורים בנביא, גם אצלנו בבית כנסת. מה שהיה הוא שיהיה, אף אחד לא ימציא את הגלגל. יש עכשיו מציאות שקורית. הפרשנות היא בעיני המתבונן, אדם יכול להתבונן, האמת זה גם לא בעיני המתבונן, צריך להיות אחד שעיניו תחו מראות לראות את האמת מול הפרצוף, אבל כל מי שרוצה לספר שקרים, אז הוא לא מחפש סיבות, הוא לא צריך לחפש סיבות, הוא פשוט לוקח את המציאות, הופך אותה, מספר את זה בצורה אחרת, וזה הכל. עכשיו לוקחים זה. הם לא אומרים את האמת, האמת מחייבת. ברור, זה ברור, הם לא יגידו את האמת, זה גם לא שכיר, זה גם לא, אם הם יגידו את האמת, במה הם יהיו שונים? לא, גם במה הם יהיו שונים, הם צריכים להגיד משהו שלא מתאים לכולם. אז הם מבלפים, הם מדברים שקרים, וזה בדיוק העניין.
חמושים עלו בני ישראל, אומר האור החיים הקדוש, זה היו בני ישראל. ויהי בשלח פרעה את העם, זה היה הערב רב. בכל מקום שהיה צרות לישראל, זה היה בגלל הערב רב. למה? כי הם נתנו פרשנות מעוותת למציאות. ועם ישראל בגללם בכו וישבו והתלוננו וקיטרו, והקדוש ברוך הוא אמר, אתם פחיתם פחייה של חינם, עתידים אתם לתת פחייה לדורות. וזה מה שהיה בחטא המרגלים. אם היו עם ישראל בלי הערב רב, באו המרגלים, נתנו אינפורמציה, אמרו טוב, אוקיי, אז הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס, שכל מקום שהלכתם היה הלוויה, כדי שלא יראו אתכם. הם באו ונתנו סיפור ודברים כהווייתם, הם לא נתנו את הפרשנות, שהם שמעו את הפרשנות השנייה, אוי ואבוי, כל פעם היה הלוויה, וארץ אוכלת ושבי האי, ומה נעשה, ולמה אתה לוקח אותנו למות? לא. לכן כל מי שהיה מגיל 20 עד גיל 60 נענש, במדבר הזה יתאמו ושם ימותו. אבל עוד פעם אני מסביר, זה חטא המרגלים שזה נגרם עוד פעם בגינם, זה עם הסיפור שהיה עם המרגלים, אבל הם גם בכו, גם המרגלים בכו עם הערב רב. מי היה שם שלא שיתף פעולה? רק משה וכלב. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, ועבדי כלב עקב רוח אחרת הייתה עמו, ויהושע בן נון, זולתי כלב בן יפונה, ויהושע בן נון, הם ינחילו את הארץ. אבל כל השאר, לא, למה? שיתפתם איתם פעולה. אז גם התלמידי חכמים נפלו איתם בפרשנות הזאת. סליחה רגע, רוב. עד כאן ערוץ 14. הלאה. ערוץ 14. מה אומר? אני מתקשר למישהי אחת בעזר מציון. תשמע, אני אומר לה, טוב, הלאה. עוד ירצה על דרך אומרם, כי כל מקום שכן יצל בשם אמיר מוז על ערב רב. ולזה תמצא בעניין זה לפעמים מזכיר שמם העם, ולפעמים מזכיר עם בני ישראל. לכתיב, והחמושים עלו בני ישראל, הרי זה מראה באצבע, כי העם לא מבני ישראל המה. ואמרו כי השחטת ישראל במדבר, זהו סיבתו של מי? של הערב רב. הם אמרו ניתנה ראש ונשובה מצרים, מה זה היה בחטא המרגלים. הם אמרו עשה לנו אלוהים, מתי זה היה בחטא העגל. וזה אמרו ויהי לשון צער, למי? לשונאיהם של ישראל, הכוונה לעם ישראל. כל מקום שכתוב שונאיהם של ישראל, זה בלשון סגי נאור. לא רוצים לדבר רע על עם ישראל, אז אומרים על שונאיהם של ישראל. כמו אדם, לא רוצים להגיד שהוא לא רואה, אז מה אומרים? יש לו הרבה אור, הוא יש לו הרבה אור. ככה תמיד להרגיל את הלשון, לא לדבר בלשון שלילית על עצמו, לדבר על השונאים של ישראל. אז הוא אומר, ויהי צער גדול לשונאיהם של ישראל, הכוונה לעם ישראל, ושלח פרעה את העם, פירוש, מי הם העם? ערב רב ששלחם פרעה, לא השם ברוך הוא הוציאם, כי לא בא אלוהים לקחתו אל הגוי גדול נחלתו יתברך, אלא פרעה שלחם, וטעמו היה לחוף את ישראל לשוב מצרים, והם מצאו מקום להידבק בישראל, וסובב בתכליתם צר לישראל כאן נזכר. אומר האור החיים הקדוש, אתה יודע למה מי שילח את הערב רב, וזה חידוש אחר לגמרי, זה אפילו לא משה רבנו, כמו שרגילים לחשוב. אומר האור החיים הקדוש, מי שילח את הערב רב, זה היה פרעה. ולמה? כמו מרגלים, שיהיו שם. ומה? והם יגרמו לעם לחזור. הוא רצה שיהיה לו אנשים שם, שיגרמו לעם לחזור. איך הם יגרמו לעם לחזור? איך הוא יגרום לעם לחזור? אז הוא שם שם נציגים. מה הוא לא לקח בחשבון? שהם יאהבו את הרעיון, והם יתגיירו וישארו עם עם ישראל. הוא היה בטוח שזה יהיה זמני. הוא שם אותם, אומר להם תלכו, והם חוזרים. אז יוצא שכל הערב רב מי שלח אותם? פרעה. ולכן כתוב, ויהי לשון צער, למה? צער שהיה לישראל, ויהי בשלח פרעה את העם, בגלל שהוא שלח את הערב רב, אז זה לשון צער. למה? כי מהערב רב הזה יצא רק דברים רעים, לא יצא דבר אחד טוב מכל הערב רב. על זה אומר האור החיים הקדוש ממשיך, ולדרך זה ידויק על נכון אומרו, ולא נחם אלוהים כי קרוב הוא. פירוש? קרוב הוא, הכוונה זה העם, מקרוב בה, ואין לו חוזק בקדושה. מה זה ולא נחם אלוהים? ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. למה הוא לא העביר אותם דרך ארץ פלישתים? כי קרוב הוא. מי קרוב? אז הרבה מבינים מי קרוב, הארץ פלישתים, לא, כי קרוב הוא מי? תודה. מי קרוב הוא? קרוב הוא העם, הוא קרוב לחזרה בתשובה, עכשיו הם התגיירו, ואז מה? עם ישראל כבר מלומד באותות ומופתים. עם ישראל מחושל באמונה. עם ישראל הוא כבר טבוע עמוק עמוק בתוך האמונה בקדוש ברוך הוא.
אז גם אם הוא ייקח אותם דרך ארץ פלישתים, הם לא ינחמו בראותה מלחמה. למה? הם יודעים הקדוש ברוך הוא יציל אותנו. מי ינחם בראותו מלחמה? מי שאתמול התגייר ולא יודע מה זה אמונה בקדוש ברוך הוא, ורק עכשיו הוא מתחיל ללמוד, אז הוא עכשיו יתחיל לעשות בעיות. לכן אומר אור החיים, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. אתה יודע למה? כי קרוב הוא העם הזה שעכשיו בא ערב רב, שהסתפח לעם ישראל, הוא קרוב, הוא רק עכשיו חזר בתשובה, ורק עכשיו הוא מתחיל ללמוד אמונה בקדוש ברוך הוא. כי קרוב הוא, פירוש קרוב הוא לרמוז העם, מקרוב בא ואין לו חוזק בקדושה, או כי קרוב הוא להרשיע, אצלהם הם יכולים ליפול בקלות לעשות עכשיו רשע. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, פן ינחם העם בראותם, ידעו הקהל נכון, אומרו, ולא נחם בתוספת ו'. כלומר, כי זה נוסף על כמה צער שגרמו להם הרמוז בתיבת ויהי, ועוד להם ולא נחם. אז אומר האור החיים הקדוש, הרי מה מקופל בויהי? אמרנו לשון צער על חטא המרגלים, ועל חטא העגל שקרה בעקבות מי? בעקבות הערב רב. ולא נחם אלוהים, עוד צער אחד, שבגללם הם גם לא היו יכולים לעבור דרך ארץ פלישתים. יוצא לפי זה, אומר האור החיים הקדוש, אם לא היה ערב רב, ככה יוצא, אם לא היה ערב רב, הם היו עוברים דרך פלישתים, במקסימום הייתה מלחמה, והיו נכנסים כבר לארץ ישראל. יוצא לפי זה, אם נרחיב קצת יותר את היריעה, שכל ה-40 שנה שהסתובבו ישראל במצרים, חוץ מהעניין של חטא המרגלים, אבל כל הסיבוב הזה שקרה, עד חטא המרגלים, ובגינו קרה שהסתובבו עוד 40 שנה בעקבות מי זה היה? בעקבות ערב רב. אם לא היה ערב רב, היו יוצאים ממצרים, נכנסים לישראל. הלאה. עוד ירצה תירוץ שלישי, אז יש לנו שני תירוצים, מה זה ויהי? תירוץ אחד, ויהי, זה צער של הקדוש ברוך הוא שפרעה היה צריך למות. תירוץ שני, צער של עם ישראל על זה שבא ערב רב. תירוץ שלישי, הסבר שלישי, עוד ירצה, כן, דניאל, אתה איתנו? אחזת ראש עד עכשיו, נכון? עוד ירצה, על דרך אומרה, כי פרעה עשה לישראל לוויה. תראו, פרעה ליווה את עם ישראל שהם יצאו. כן? ליווה את עם ישראל שהם יצאו. איך כתוב? הוא מביא זה מפסוק. כתוב שמה? ואת אפיכם קחו ולכו, וברכתם גם אותי. מה זה שאומר וברכתם גם אותי? זאת אומרת שהוא כאילו מלווה אותם, הוא אומר להם, תשמע, קחו את זה ותתנו לי גם ברכה. אז הוא ליווה אותם. משם החז"ל מוכיחים שהוא ליווה אותם. אז יוצא ככה. פרעה עשה לישראל לוויה, הכוונה ליווה אותם לדרך. ולפי זה יגיד הכתוב, צער הנמשך להם מזה. אם פרעה עשה טוב לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של אף בוריה. מאיפה לומדים שהקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של אף בוריה? אוג מלך הבשן. גם אוג מלך הבשן. יש הרבה מקומות מפרעה פה, אבל פרשה קודמת יש פעמיים שהתורה מזכירה את העניין של אי קיפוח שכר של בוריה. קודם כל, כתוב ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. בעקבות זה התורה בפרשת משפטים אומרת, בשר בשדה נבלה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. למה? היות והם לא חרצו לישראל לשונם בזמן שיצאו ממצרים, הם זכו לקבל בשר בשדה טרפה לא תאכלו. אגב, יותר מזה, כתוב במדרש שמהצואה שלהם היו מעבדים אורות לתפילין. גם בזכות הדבר הזה. לא, הם לא עושים, לא צריך את זה. היום טכנית לא צריך את זה. לא יודע איך זה עובד היום, אבל... כן. לא, שכלבים. בכל אופן, זה לגבי הכלבים. דבר שני, אתה קורא מה אתה קורא בקדש לי? פטר כל רחם, של מי? ופטר חמור תפדה בשה. אומר רש"י, מה זה פטר חמור? רק הוא, ולא פטר שער בהמה טמאה, אומר רש"י. רק החמורים, למה? כי החמורים עזרו לישראל לצאת ממצרים. אז הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של אף בוריה. עם ישראל שיצאו ממצרים, הם עשו חמורים, אז הם עזרו להם. תגיד לי, היה להם ברירה? אם אתה לוקח סוס שלקח אותך מפה, עלית לרכב, והרכב לקח אותך מפה לנהריה, אתה צריך להגיד תודה לרכב? לוחצתי על הגז והוא נסע. כן? ואם הוא לא יצטרך, אתה לא צריך הכרת הטוב. בהזדמנות. בכל אופן, אבל... מה יש לנו?
אז הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של אף בריאה. יוצא לפי זה שפרעה יצא וליווה את ישראל לדרך, הוא עשה מעשה טוב, אז מגיע לו שכר, נכון? אומר האור החיים, עוד ירצה לדרך אומרם כי פרעה עשה לישראל לוויה, ולפי זה יגיד הכתוב צער הנמשך להם מזה. ואמר ויהי לשון צער לסיבת שלח פרעה, ויהי בשלח פרעה, אתה יודע למה היה פה צער? כי שלח פרעה, זאת אומרת הוא ליווה אותם. כי יצטרך הדבר להיות שיטול שכר פסיעותיו. ומה הראיה לזה? צא ולמד משכר פסיעותיו של אותו רשע נבוכדנצר, כן, ידוע ומפורסם הגמרא במסכת סנהדרין, הגמרא אומרת שנבוכדנצר היה סופר של מי? בלשצר קראו לו, לא בלשצר, בלשצר היה הנכד שלו. אביל מרודח, טוב, זה גם היה הנכד שלו. זה אביל מרודח? טוב, בכל אופן, הוא היה סופר, כן, הוא היה כותב את המכתבים. וכתוב בנביא, בספר מלכים, שחזקיהו המלך היה חולה, והקדוש ברוך הוא רצה להראות לו שהוא מקבל את התשובה שלו וכו', אז הוא העמיד את השמש 6 שעות. ואותו מלך היה רגיל לקום בבוקר, נכון? בשעה שלישית, תזכיר לי מנחם, היה רגיל לקום בבוקר בשעה שלישית, ובאותו יום היה עיכוב, למה? כי השמש נעמדה. אז הוא קם, הוא רואה שעה 1. אז הוא אומר להם, מה? לא הערכתם אותי בזמן? מה זה הדבר הזה? אמרו לו, לא, היום קיבלנו הערכה. השמש נעמדה, אז יש עוד זמן. אז הוא אמר, למה השמש נעמדה? אז אמרו, יש איזה מלך בישראל, קוראים לו חזקיהו המלך, אז הוא אמר, מה, ככה? אז בואו תכתבו לו מכתב, ואז הוא לקח את המכתב. עכשיו, באותו זמן, נבוכדנצר, שהוא היה המקליד, איך קוראים לזה היום? הספרן. הקלדן, תודה. הקלדן של המלך, הוא לא היה באותו זמן, היה מישהו אחר. אז אותו אחד, הוא אמר לו תכתוב, הוא אמר לו המלך תכתוב, מה תכתוב? שלום למלך חזקיהו, שלום לעיר ירושלים ושלום לאלוהי ישראל. טוב, ככה כתב זה, ברכה, ושלח את המכתב. כשנבוכדנצר בא, אמרו לו שהוא כתב מכתב, אז הוא אמר לו, מה היה כתוב במכתב? אז הוא אמר לו, שלום לחזקיהו המלך, שלום לעיר ירושלים, שלום לאלוהי ישראל. הוא אמר לו, תגיד לי, אתה רציני? איך חזקיהו המלך נהיה מלך אם לא אלוהי ישראל? ואיך העיר ירושלים נהייתה עיר ירושלים אם לא אלוהי ישראל? אתה צריך לכתוב שלום לאלוהי ישראל, שלום לעיר ירושלים ושלום למלך חזקיהו. והוא הלך 4 צעדים, 4 צעדים, כדי להחזיר את אותו מיקרוב שהלך להביא את הפתק, את אותו שליח. בשכר 4 פסיעות האלה, שזה היה לכבודו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נתן לו מלכות על כל העולם, הוא, בנו, נכדו ונכדתו. אתה יודע מי הייתה הנכדה שלו? מה לא, אתה יודע, אתה רק לא יודע שזאתי. בשתי, היא הייתה הנכדה שלו. ובן שלו היה אביל מרודח, והנכד שלו היה בלשצר, או הפוך, הבן שלו היה בלשצר, והנכד שלו אביל מרודח, ובשתי הייתה, זה לא משנה מה השמות שלהם, וזה היה 4 צעדים שעשה לכבוד הקדוש ברוך הוא. וחכה, בסוף השיעור שלי עוד פלינה בשבילך בעניין הזה. לא משנה, שכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. הקדוש ברוך הוא ישר יותר מסרגל. הוא יתעלל אותי אותם. זה כמו שהיטלר עכשיו יבוא ואחרי שהוא יצא את השואר יבוא ללוות את היהודים אבל הקדוש ברוך הוא מעריך כל דבר בקדוש. זה הכוח של הקדוש ברוך הוא. הלאה, רק שנייה, אנחנו נחזור לזה, תכף, תישאר רגע בממתינה, מנחם. אז אומר דבר כזה, אז אתה רואה, צא ולמד משכר פסיעותיו של אותו רשע, נבוכדנצר, שהוא קיבל 4 דורות לשלוט על העולם, וכל שכר שיקצוב לו השם, יהיה גורם רעה לשונאיהם של ישראל, כן? כל מה שהוא ייתן לו שכר, בסוף זה יהיה לא טוב לעם ישראל. למה? הנה, מה הוא נתן לו בעבור זה? לנבוכדנצר מה הוא נתן? מלכות על כל העולם, על מי הוא רדה? על עם ישראל. אם הוא ייתן שכר עכשיו לפרעה, כל מה שיהיה לפרעה טוב, יהיה לו טוב לעם ישראל. לכן כתוב, ויהי בשלח פרעה, היה פה צער, בזה ששילח פרעה את העם ובא ללוות אותם, היה להם צער, למה? כי עכשיו הוא יקבל שכר, ואולי זה עונה למה ששאלת בהתחלה, אז למה הקדוש ברוך הוא הציל אותו מתביעה?
לפי אותם מדרשים, ואז היה צער לישראל כי הוא קיבל שכר, אבל אשר על כן, תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב עדיין את עם ישראל, אחרי כל זה, צריך לתת שכר לפרעה, אבל עדיין, הוא אוהב את ישראל יותר, אשר על כן התחכם הקדוש ברוך הוא ביטל מצוותו ממנו, הוא רצה לבטל אותה מצווה, למה? כתוב שמחשבה טובה מצטרפת למעשה, מחשבה רעה לא מצטרפת למעשה, אצל מי? אצל עם ישראל, אצל הגויים זה בדיוק הפוך, מחשבה טובה לא מצטרפת למעשה, מחשבה רעה מצטרפת למעשה, יוצא שפרעה רצה ללוות אותם, הוא לא ליווה אותם לגמרי, שהוא רצה ותכנן ללוות אותם, זה היה בגדר מחשבה טובה, הוא לא עשה את זה, זה יצטרף או לא יצטרף? זה לא יצטרף, לכן התחכם הקדוש ברוך הוא, וביטל מצוותו ממנו, ונתחכם שלא הוליכם דרך קרוב, שמן הסתם לשם יערים פרעה ללוותם, ובזה בטלה מחשבתו כאילו לא ליווה אותם, נמצא מי גרם שלא הלכו ישראל דרך קרוב? הווייתו של פרעה. אומר אור החיים דבר נפלא, הוא אומר יוצא דבר כזה, אם פרעה, אם הם היו נכנסים דרך ארץ פלישתים, אז פרעה היה בא ומלווה אותם לארץ פלישתים, פתאום שהוא רואה שהם עושים יותר והולכים עכשיו דרך סיבוב ארוך, הוא אומר, זה ארוך לי, לא, אז יאללה תסתדרו, נדבר, נהיה בקשר, אני נשאר פה, פעם בן אדם מלווה מישהו, אומר לו טוב בוא אני ארד, בואו, מה זה רחוק, עזוב, יאללה אני חוזר הביתה, אין לי זה. אם זה היה קרוב, הוא היה מלווה אותם, אם זה היה שהוא ראה שזה ארוך, הוא לא ליווה אותם, יוצא למה ולא נחם אלוהים בבב החיבור, בכוונה, למה לא נחם אלוקים? כי קרוב הוא, המקרוב הזה פה קרוב, אני לא רוצה שהוא יקבל שכר יותר מדי, לכן מה? הוא סיבב אותם, אז יוצא שויהי זה צער לעם ישראל, למה? כי פרעה בא וליווה אותם והוא צריך לקבל איזה שכר, ולא נחם אלוהים, למה? כדי שפרעה לא יקבל שכר יותר גדול, אז זה שהוא ליווה אותם למקום יותר קרוב. וטעם אומרו ולא נחם בתוספת ו' לדרך זה לרמוז, כי צער אחר גרם הדבר, זולת זה, שעל כל פנים הגיעו קצת זכות בלוויה, וזה סיבה שנכנסו ישראל בסכנה ברדיפתו, כאמור דבריהם ולא קרב זה אל זה, ופסוק מה תצעק אליי, כמה הרפתקי דעדו עליו, אומר אור החיים הקדוש, אבל עדיין הקדוש ברוך הוא נתן לו שכר על המינימום שהוא עשה, כי בסוף הוא כן עשה, זה לא היה רק מחשבה טובה, הוא כן עשה, ולכן הוא קיבל על זה שכר, ולכן עם ישראל הרגישו את הלחץ הזה, זאת אומרת, הלחץ והפחד והחרדה שהיה לעם ישראל, אתה יודע למה זה היה? עד שהמצרים תברו, זה היה כשכר לפרעה על זה שהוא ליווה אותם. ככה יוצא לפי אור החיים. ואומרו כי אמר, הוא טעם אחר. וכאילו אמר וכי אמר, תולדות מחושו לצד שליחותו, העם שבר רבב, וכמו ששמנו בדרך שני. אז הוא אומר, ופה בהסבר הזה הוא מסביר, כי אמר פן ינחם העם, הכוונה, העם זה הערב רב, זה כן הוא מכניס בפירוש הזה, מהפירוש השני. הלאה, עוד דבר אחד קטן, מה זה? פרעה נכנס איתם גם לים. כן. זה שהוא חמוך כמוך, אז פלט אותו הים כאילו חי. הוא פלט אותו חי כאילו. לפי חלק מהמדרשים, כן. אומר האור החיים הקדוש, וחמושים עלו בני ישראל. ואולי, כי זולת היותם מזוינים בכלי זין, כוונה בכלי מלחמה. לא יועיל מה שיעשה בשם אותם לבל יחזרו בראותם מלחמה, כי על כל פנים ישובו מצרים, כיוון שאין בידם כלי זין לערוכים אויבי מלחמה, ויראו עצמם עבודים. אז זה אמר בחמושים עלו פירוש מלבתם שעשה השם אלוקים דרך המדבר ים סוף, בחמושים עלו פירוש מלבתם שעשה השם, היו להם גם כן כלי זין, והצטרפות שני הדמים לא ינחם עם באותה מלחמה. עכשיו אומר האור החיים דבר כזה, והסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, מה אנחנו היינו אומרים? למה הוא סבב אותם דרך המדבר ים סוף? כי אם הם ילכו דרך פלישתים, הם ילכו למלחמה, ואם הם ילכו למלחמה, לא יהיה להם כלי מלחמה, ואם אין להם כלי מלחמה, הם יפחדו, ואולי הם לא ינצחו. אומרת לך התורה, לא, הקדוש ברוך הוא הסיב אותם מסביב, אבל לא בגלל שלא היה להם כלי מלחמה, כי היה להם כלי מלחמה, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, ובכל זאת הקדוש ברוך הוא סיבב אותם. למה סיבב אותם? בגלל הערב ורב, כמו שהסברנו מקודם. טוב, רק מקודם ראובן זרק פה משפט, כמה חשוב העניין של כמה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא שכר לגוי, אז כל שכן כמה הוא נותן שכר ליהודי. אז אני רוצה לספר לכם סיפור, סיפרתי אותו גם בשיעור אצלי בבית כנסת, וסיפרתי אותו גם בשבת, זה מופיע בספר והגעת של רבי ינקלה גלינסקי, בפרשת בו. כתוב ושמרתם את המצות, קראת פרשת שבוע? אז כתוב ושמרתם את המצות,
ודורשים חז"ל, אל תקרא את המצות, אלא את המצוות. יש יהודי תלמיד חכם קדוש, שנפטר כבר, הרב אונגר, ברב של חוג חתם סופר בבני ברק, והוא בא לרבי ינקלה גלינסקי וסיפר לו סיפור. בא יהודי, שסיפר לו, לרב אונגר, הוא סיפר לו סיפור. הוא אומר לו, תשמע, אתה אוחז ראש עם כל הפרטים, כן? הוא אומר לו, תראה, אנחנו היינו במלחמה, ואנחנו שהיינו במלחמה, היינו בהונגריה. מי שיודע, בהונגריה, הגרמנים לא הגיעו לשם, הם לא נגעו ביהודים בגרמניה, עד סוף המלחמה. בסוף המלחמה, היות וארצות הברית כבר באו ופיצצו שם את כולם, והם הבינו שזה הישורת האחרונה שלהם, אז הם אמרו, יאללה, תמות נפשי עם פלישתים, מה שנקרא, וחרבו דרבו, וגם נכנסו להונגריה, ולקחו שם והרגו כמיליון יהודים, רק מהונגריה נהרגו שם אצל הנאצים. עכשיו, הייתה להם שיטה ידועה, הם היו עושים סלקציה, נשים וילדים בר מינן לעבדון, וגברים לעבודה. והוא והמשפחה שלו, ככה הוא מספר, היו ביחד והפרידו אותם, את אשתו ואת הילדים, לא עלינו, לא אף אחד מעם ישראל, זרקו למשרפות, ואותו לקחו לעבודה, שמו לו מספר, והוא הלך לעבודה. עכשיו, במחנה שהוא היה איתו נכד של אחד האדמו"רים, לא זוכר כרגע את שמו, שהוא היה איתו, עכשיו להיות הוא גדל בבית של אדמו"ר, הבחורצ'יק הזה, אז הוא ידע הרבה דברים בעל פה, משניות, פסוקים וכו', וכך הוא היה מחזק אותו ומעודד את רוחו, והם התחברו מאוד ביחד, והשילוב הזה של שניהם, זה יצר איזו חברות מופלאה כזאת, וככה הם היו ביחד, אחד חיזק את השני, יותר הנכד של האדמו"ר חיזק אותו. יום אחד, אומר לו הנכד של האדמו"ר, אתה יודע, יש לי לוח שנה, אני סופר את הימים, ולפי החשבון, בעוד שבוע, שבועיים, צריך להיות חג הפסח. ובחג הפסח יש מצוות עשה מהתורה לאכול מצה. אז אמנם לפי ההלכה 3 כזיתות, אבל עיקר זה מינימום כזית אחת, מצוות עשה מהתורה כזית אחת. אנחנו חייבים למסור נפש על העניין הזה. אז הוא, הבחור הזה אמר, תגיד לי, אתה נפלת על השכל, מה? מלחמה, איזה? והוא התחיל להלהיב אותו, הנכד של האדמו"ר, וככה בדרכו ייחודית, ותראה, וכדאי, וכמה ימים אחר כך, ארצות הברית הפציצו שם גם את המחסנים, ונפרץ המחסן של התבואה, של האוכל, והוא יכול היה לפלח קצת קמח או משהו כזה, זה ממש 2 דקות ואנחנו מסיימים. ויכול היה לפלח קמח, והוא במסירות נפש, לקח חיטים, לא יודע מה, טחנו אותם איכשהו, לקח קמח וזה, קיצור, קצת מים, קצת זה, לקח אש, שרף איזה ברזל, שם איזה, בסוף יצא לו חתיכה אחת, גוש בצק, שלא יודע אם זה היה קשר למהדרין, כן? אבל גוש בצק של מצה, עשה חורים עם מזלג, גוש בצק של מצה, שמזה אפשר לקיים מצווה של אכילת כזית מצה. טוב, עכשיו, היה איתו הנכד של האדמו"ר, בדקו את זה שקלו, אמר לפי מה שנראה לי יש פה 2 כזיתות. מצוין, כזית לי, כזית לך, קיימנו מצווה, יצאנו ידי חובה בתוך התופת, לעשות מצווה, זה מדהים. הבעיה הייתה, איך מעבירים את זה עכשיו מהמחנה העבודה למחנה ריכוז, לאיפה שהם ישנים. צריך לפלח את זה. אז הוא לקח את המצה ושם את זה בין היד למותניים ועבר. את הראשון ביציאה, השומר הראשון הוא עבר. כשהוא בא להיכנס למחנה, הקצין גסטאפו ראה אותו ככה שהוא עם יד מוזר, אמר לו, מה זה, מה יש לך ביד? מהר, תפתח את היד הזה, הוריד את זה, נפלה המצה. וזה יימח שמו וזכרו, ראה ככה, אמר, אתה מנסה לעבור, זה דרך עם המגפיים המגושמות שלו, דרך וריצץ את הזה, ולקח שוט והצליף ביהודי הזה עד זוב דם, ממש חילע אותו, ובסוף ירד ממנו, הלך לאובייקט אחר, ליהודי אחר, זה היהודי, כולו כאוב וזה, אסף מהר כמה פירורים שהיה שם ככה עם הידיים, זה לקח, הביא לחבר שלו לחדר, הוא אומר, תראה, זה מה שהצלחתי להוציא, זה מה יש לי. הוא ככה בודק עם היד, זה אומר לו, שמע, יש פה רק כזית אחת. מתוך כל 2 כזיתות שהיה, פורר הכל נשאר רק כזית אחת. הגיע ליל הסדר, עכשיו זה, הנכד של האדמו"ר אומר לו, תביא לי בבקשה את הכזית מצה, אני רוצה לאכול. הוא אומר לו, תגיד לי, אתה התחרפנת? אני מסרתי נפש, חטפתי מכות, הרביצו לי, גיררתי כמה גרגירים, הגעתי לכזית, אתה רוצה לקחת את המצה, אתה לא מתבייש? הוא אומר לו, אוקיי, תאכל את הכזית מצה, איך תעשה את זה? אני יודע את ההגדה בעל פה, מהלחמה עד גאל ישראל אני יודע בעל פה. תן לי, אני אגיד לך את ההגדה, ככה מתחילים ביניהם, זה, תראה על מה היה להם ויכוח, תמיד בשביל.
הוא אומר ככה, הוא אומר ככה, לא, מה פתאום, אני רוצה את המצווה, אני רוצה את הזכות, אני רוצה זה, הגיעו לפשרה. אמר לו, אתה יודע מה, קח אתה את הכזית מצה, תאכל אתה, אומר אותו אחד שמסר נפש על המצה, אבל דבר אחד אני לא נותן לך, את הזכות של המצווה הזאת, את השכר של המצווה הזאת, אני מקבל. אתה רוצה לעשות את המצווה? אין בעיה, קח תעשה את המצווה. אבל את השכר אני מקבל. אמר לו, אני מוכן. אין שום בעיה. אני אגיד לך את ההגדה, אתה תיתן לי, אתה תקבל את השכר של המצווה, רק תן לי לאכול את הכזית מצה, לקיים מצוות סדר דאורייתא. שבו, אמרו הגדה, זה גם כן הגדה, אבל אמרו הגדה, והוא אכל את הכזית מצה, מבסוטים, שמחים, לא דשנים, קמו בבוקר, הנכד של האדמו"ר התחיל להתפלל בעל פה, שהם יוצאים לעבודה, ותוך כדי הוא הגיע להלל, הוא לא יכול היה כבר, כל העינוי וכל הצער, אז זה יכניס לו ככה דווקא, ודווקא מן המצר קראתי, התחיל לצעוק את הברכה של ההלל, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בום, קצין גרמני נתן בו ירייה, הרג אותו במקום. ונגמרה המלחמה, ואותו יהודי עלה לארץ ישראל, התחתן, הקים בית, אישה, ילדים, בסדר. הוא בא עכשיו לרב אונגר, ומספר לו את כל הסיפור הזה, אמר לו, למה אני אספר לך את זה? אתמול בלילה, בא אליי החבר שלי הזה בחלום. הוא אומר לי, תשמע, אתה זוכר מה שעברנו וזה? אתה זוכר את הסיפור עם המצה? אני מתחנן אליך, תן לי את הזכות של המצווה על המצה. ואני אמרתי לו, לא, מה פתאום, אני חטפתי מכות. הוא אומר לי, כן, אני מתחנן אליך, בבקשה, תן לי את הזכות, תן לי את הזכות, בבקשה, תן לי... לא, לא, לא. אמרתי לו, לא מוכן בשום פנים באופן, זה, וקמתי. עכשיו, באתי אליך הרב, שתגיד לי, אם עשיתי טוב, למה זה נשמה, יבוא אליי בלילה, יחנוק אותי, לא יודע מה, לא רוצה להסתבך עם המתים. אז הוא אמר לו, תשמע, אני לא, זו שאלה לא בשבילי, לך לרבי ממחנובקה, זה צריך אדמו"ר בשביל זה, לך לרבי ממחנובקה, גם עליו השלום, והלך אליו, שאל אותו, האדמו"ר שמע את זה, אמר לו, על פי ההלכה אתה צריך לתת לו, על פי הדין אתה צריך לתת לו. אני מסרתי נפש, אני חטפתי מכות, אני חבלו אותי, אני התעניתי, גם לא אכלתי את המצה בסוף, נתתי לו, גם את השכר הוא רוצה לקחת? הוא אומר לו, אבל תבין, הוא זל, זהו, בעולם הבא, איזה מצוות הוא יכול לעשות? מה הוא יכול לקיים? הוא לא יכול להניח תפילין, הוא לא יכול להתעטף בציצית, הוא לא יכול לשמור, אין לו כלום, שום דבר. אתה פה בעולם הזה, אתה יכול לקיים עוד ים מצוות, להוסיף עוד זכויות לעולם הבא. הוא אין לו, זה הדבר היחיד שיש לו, תשחרר לו. אמר, טוב, בסדר, אני סולח לו. אמר לאדמו"ר, ככה לא סולחים. קח את המפתחות, לך לבית כנסת, לבית מדרש, פתח את ההיכל, תספר את כל הסיפור מההתחלה עד הסוף, ותגיד לקדוש ברוך הוא שאתה סולח לו. קח את המפתחות, הלך לבית המדרש, פתח את ההיכל, התחיל את זה, ושם הוא כבר התפרק לגמרי. בכה ובכה וסיפר לקדוש ברוך הוא את הכל, ואמר לו, ריבונו של עולם, אתה יודע איך מסרתי נפש על המצווה, ואתה יודע כמה רציתי וכו' וכו' וכו', ובסוף, אני סולח לחבר שלי. הוא סיים, הוא היה מפורק טוטלוס, אפילו לא הגיע לאדמו"ר, הוא שלח עם הגבה באה לפתח של הבית, נתן לגבה את המפתחות, אמר תביא את זה לאדמו"ר, למחרת הוא חזר לאדמו"ר. אמר לאדמו"ר, בלילה בא אליו החבר הזה, ואמר לו תנוח דעתך, שהנחת דעתי, תודה רבה שוויתרת עליה המצווה. כשהוא חזר לאדמו"ר, אמר לו האדמו"ר תראה מה זה, וזה קשור למה שאמרת. אמר לו תראה מה זה, יהודי חי בשואה, איזה עבירות היה להם בשואה? הם היו נקיים כבר. מה גם שהוא היה בן של אדמו"ר, נכד של אדמו"ר, מן הסתם, אז כמה עבירות, גם שהיה לו עבירות, כמה עבירות היה לו, הוא גדל בבית אורתודוקסי, כאילו, היה עבירות, לא שלא היה, אבל כמה היה. ובסוף הוא נהרג על קידוש השם, על עצם היותו יהודי, ומי שנהרג על קידוש השם, אין שום בריאה יכולה לעמוד במחיצתו. כל זה, וזה לא מספיק לו, הוא רוצה איזה שכר של מצווה קטנה שהיה לו של אכילת מצה. ואנחנו פה בעולם הזה, יש לנו תפילין, שבת, ציצית, מצוות, טהרה, הכל, כל כך הרבה מצוות יש לנו, כמה אנחנו יכולים להגדיל את השכר ואת העוצמה שיהיה לנו לעולם הבא, אם רק נשתמש בצורה הנכונה במתנות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. אז אם על שכר של פרעה, על כמה צעדים שהוא ליווה את ישראל, נותן להם שכר, אז אנחנו שמתאמצים ובאים לשיעור תורה, או אנחנו מתאמצים והולכים לבית כנסת, ובן אדם קר לו בבוקר, והוא נקרא מהמיטה, ואומר, לא, אני הולך לכבוד השם יתברך, ובן אדם קצת מרגיש לא טוב, ואומר, לא, בכל זאת אני הולך להתפעל במניין. יש לו את כל הטענות והתירוצים, למה לא ללכת להתפעל במניין. אבל בכל זאת הוא מתאמץ לכבוד הקדוש ברוך הוא, אז כמה שכר הוא מחכה לו מהקדוש ברוך הוא. טוב, לסיום נגיד הלכה מהלכות שבת. יש הרבה פעמים בבגדים, כל מיני שוונצס כאלה, נכון? כאלה, לא יודע, סיבים שיוצאים. שאלה אם מותר לתלוש את זה בשבת או לא. אז כתוב בשולחן ערוך, הוא קורא לזה יבלוליות, יבלות, סוג של יבלות כאלה, יבלוליות נראה לי, זה לשון השולחן ערוך, תראו בסימן ש"ב הוא כותב את זה, והרעיון שם,
שכל דבר, יש מושג שנקרא, מלאכה שנקראת מכה בפטיש. מה זה מכה בפטיש? זה גמר מלאכה. זאת אומרת, אם אני ארצה להביא דוגמה ממש בקצרה, התוספות במסכת ביצה כותבים שאדם שיש לו תנור חדש, כן? פעם בזמנם התנורים לא היו כמו היום. לא היו מברזל, מאלומיניום. פעם התנור היה מאבן. כשאדם כזה התקין אצלו בבית תנור חדש, והוא בא ביום טוב לאפות, מותר, מאש לאש מותר, אבל הוא ראה שיש שם כמה חתיכות אבנים שלא סיידו אותם כמו שצריך, אז הוא רוצה להסיר אותם, כדי שהוא יוכל להשתמש בתנור. הוא רוצה להדביק פיתה, רוצה לעשות על האש, הוא לא יכול להשתמש בתנור. אז תוספות כותבים שזה אסור ביום טוב, למה? זה מתקן כלי, עכשיו התנור לא ראוי לשימוש, ברגע שאני אסיר את זה, זה יהיה ראוי לשימוש. הנה תיקנתי, מתקן מנה, זה איסור דאורייתא בשבת וביום טוב. אם ככה יוצא שבגד חדש, כותב בשולחן ערוך, בגד חדש, שאדם נשאר בו איזה חוטים כאלה, לפעמים אתם רואים בחליפות או בבגדים, שנשאר איזה סיב כזה, שתולשים את הסיב הזה, אז בעצם זה איסור של מכה בפטיש של גמר מלאכה. כל זה דווקא בבגד חדש. אבל אם הבגד לא חדש, אז לכאורה אין בעיה, לא, לפי מה שאנחנו אומרים, כי זה לא גמר מלאכה, זה כבר ראוי למלאכה, אבל פה יש בעיה אחרת, איסור תולש. הרי כל הסיבים האלה הם חלק מהבגד, כן? כשבן אדם מושך את הסיב, זה איסור של תולש, לכן צריך להיזהר בשבת, לא את כל השוונצס, את כל לא יודע איך קוראים את זה היום, כל החלקים האלה שיוצאים מהבגד, לא למשוך בשבת, כי לא לעבור על איסור תולש בשבת. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל חרבות למצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה.